בהקראות התיאטרליות על פי הספר המלך הוא אני, צפו אלפי ילדים בבתי הספר ובגני הילדים זה שנים רבות. גלית תורג'מן, מנהלת בית ספר אלונים, ממליצה: זכינו לצפות בהצגה מריבה בכיכובו של אליהו, שבסופה חולקה ערכה הכוללת את הספר המלך הוא אני, שמתהפך ללוח שחמט בתוספת כלים. הילדים היו מרותקים להצגה. יישר כוח. פני, תתעודד, לא קרה כלום, אז מה אם נפסדת? גם חכמים צריכים ללמוד? אפילו אם אני ממש חכם אני צריך ללמוד כדי להצליח? בתיה מועלם, מנהלת בית ספר העלה, ממליצה: השילוב של המלך הוא אני עם השחמט נתן את אותותיו. ההצגה הייתה מקסימה והתלמידים נהנו מאוד. בעיתון ישראל היום המלך הוא אני נבחר כאחד הספרים המומלצים ביותר. חברים יקרים, רוצה להמליץ לכם על סיפור חווייתי עם ערכים שהופך ללוח שחמט. ולמדים פה גם את עקרונות השחמט וגם סיפור על ערכים. מומלץ מאוד, זה הטלפון. בארץ השחמט חיו שתי ממלכות, בשלום ובשלווה ועל מי מנוחות. ממלכת צניעותי וממלכת גאוותני. אני כבר יודע הכל. אשמח ללמוד מניסיונך. ההבנה שהמלך הוא אתה זהו השיעור החשוב ביותר בעולם. אנו החיילים, אנו הפרשים. שמי הוא הרץ. שמי המלכה ואני הכי חזקה. בהצלחה המלך פני. אתה תובס, אתה תובס. יועץ, תגיע בבקשה. אני חייב לדבר איתך על כל מה שהיה. גאוותן הייתי, אבל לאבא את הלקח אלמד. ותבין ותדע כי אתה רק בן אדם. טעויות עושים, זה טבעו של עולם. אך ללמוד מהן ולתקן אותם, זה העיקר. שהרי אין מושלם. להזמנת הקראה תיאטרלית לגני ילדים, לבתי ספר, לימי הולדת ולמתנסים, ניתן להזמין אצל אליהו אילן כהן, 052-649-3828.